שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בפעילות שהיא מפת מושגים בסיסית ביותר. לשם כך נעבור למצב הפעלת עריכה. מתוך רשימת הפעילויות, אוסף פעילות. פעילות בשם מפת חשיבה. אני חוזר ומדגיש, זוהי מפת חשיבה בסיסית ביותר. חשוב להקליק על עריכה. במידה ורוצים שלסטודנטים תהיה אפשרות לשנות ולעדכן את המפה. בגמר הפעילות כמובן שאפשר לבטל ולהשאיר את מפת חשיבה לקריאה בלבד. שמור שינויים והצגה. שימו לב, זו מפת החשיבה הבסיסית. מתחילה תמיד מאיזושהי מילה. אני לוחץ על המקליק על הסמל פלוס. אוסף לי פה מקום למושג חדש. אני כותב טיז, אופ, לא בעברית. כמובן אפשר לכתוב בעברית. טיז, אוקיי. שוב פלוס. כעת אני רוצה להוסיף תתי קישורים ל-resources. פלוס. שימו לב, המושג החדש מופיע מתוך המילה מודל. אני גורר אותו ומשחרר אותו על resources. כעת הוא עבר ל-resources. כן? לינק. פלוס. פייל. אופ, קליק. פייל. בואו נוסיף עוד אחד. נגיד מיינד. מיינד. מפ. מפת חשיבה. עכשיו, מפת חשיבה היא לא ריסורס, היא אקטיביטי, אני גורר אותה על אקטיביטי, ולמעשה היא יוצאת כרגע מאקטיביטיז. בואו נוסיף עוד אחת. פורום. דוחות. אני גורר פה למודל והולך לכיוון אחר. שימו לב, יצרנו איזושהי מפת חשיבה מאוד בסיסית. קליק ובולד, ישנה פונט, אין הרבה אפשרויות, נראה שאין הרבה השפעה גם. אוקיי, לשנות את צבע, לשנות את הרקע, לחזור קדימה ואחורה, שינויים שביצענו. זום אאוט, זום אין, להגדיל ולהקטין, קליק וגרירה יגרור את כל המפה, קליק על המינוס והפלוס יעלים ויציג את הענפים, קליק, קליק, רמות, אני רוצה שיציג רק שתי רמות, רמה אחת, רמה שנייה. ומאוד חשוב בכל שלב או בסיום הפעילות להקליק על הסמל הזה, נראה כמו דיסק ישן, כדי לשמור את מפת החשיבה. בעיקר כאשר נכנסים ועובדים אליה במקביל מספר תלמידים, אחד בטעות יכול לבצע שינויים לשני ולגרום לאובדן מידע. שימו לב, קליק לשמירה. אני חוזר לקורס עצמו, כיבוי עריכה, מפת חשיבה, זו מפת החשיבה. בברכה ובהצלחה לכולם.